Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I. קפה בתקופת הקורונה, בפיג'מה הרבה יותר מוצלח. יש כל מיני יתרונות מאוד ברורים בעבודה בבית מקורונה. א', אתה כל בוקר עם הילדים, וכמובן עם הפינגווין. ב', זה בעצם שולחן העבודה שלי. פשוט בקורונה אתם יודעים ש... אחד מהתסמינים זה עיבוד של חוסר טעם, אז אני דואג כל רבע שעה לטעום משהו, לוודא שלא חלילה חליתי בקורונה. והדבר האחרון זה פשוט, כמו שאתם רואים, יש מצב שאני אצטרך להסתפר אחרי כל שזה ייגמר. מעניין מה ייגמר קודם, הקורונה או הפאזל? היום ערב פסח, וגם בבוקר כולם עדיין ישנים. יש לי קצת זמן בנוי לעצמי, לעבור על דברים חשובים מהקו. שיהיה חג שמח, אוהב את כולם. ותראו אותי כשזה ייגמר.